תראו את גבול הברזים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל. תראו מה קרה לי לבית חולים. תראו. פה עמדתי, תראי כל הדלת עפה עליי, אליי. פה כל היום אנחנו יושבים, פה. תראי כל הבית חולים. מה זה? הכל שבור. זה לא אמיתי מה קורה פה. הכל שבור. הכל סורוקה. כל אמיתי. תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', הלך. הלך כל ה... אתם לא מבינים מה הולך פה. Um hospital no sul de Israel foi atingido por mísseis lançados pelo Irã na madrugada de hoje. Segundo um oficial do exército israelense, o bombardeio atingiu locais com civis, incluindo um centro médico.